שלום לכולם, כאן יוני, ואני פה עכשיו עם איזה משהו חדש שאף פעם לא ניסיתי בתחום של הקומיקס. זה קומיקס שבו נשלב אותי, שאני אכנס פנימה. זה כמובן לכבוד קומיקס העשור, אתם רואים את זה כבר אחרי שאתם רואים את התוצאה המוגמרת, אבל בואו נראה את השלבים ותלוו אותי. אז איפה אנחנו עומדים עכשיו? יש לי פה את התסריט שכתבתי במחשב, קוס קפה, מה שהשאיר אותי ער בינתיים, והתחלת הציור. עכשיו מה שאתם יכולים לראות, לשים לב כאן, שזה איזו דמות כזו, הנה הוא שוב, מי זה? זה יהיה אני. אחרי זה בשלב של הצילומים, נראה איך ילך. אז תאחלו לי בהצלחה, אני ממשיך לצייר. אנחנו קודם כל עושים את השלב של העיפרון, אחרי זה אנחנו נגיע לשלב של העט, אחרי זה במחשב את השלב של הצבעים, והעזרו בסבלנות. האמת היא, הווידאו יהיה יותר מהר ממה שזה באמת. אז קדימה. בינתיים זה מתקדם נחמד, יהיו אתגרים, איך אני אשלב את התמונה בדיוק, אותי מחזיק עיתון מצויר, אבל מה שמאתגר, אני חרוס, מה שמאתגר זה נחמד. אז איפה אנחנו נמצאים עכשיו? יש לנו עוד כמה ריבועים להכין, אני עושה את זה על שני עמודים כי זה יהיה פרוס ככה. בוא נראה מה יש לנו, את אפרים כבן 20, כל האנשים שמגיבים לעיתון, אותי מתחבא מאחורי עיתון. קדימה, חזרה לעבודה. זהו, הכל מוכן, אנחנו מוכנים לשלב הבא. השלב הבא זה שלב העט. זה השלב הכי חשוב, כי אי אפשר לעשות טעויות. עם העיפרון אני יכול לעשות ציור כזה ולהשתולל קצת. עכשיו אנחנו צריכים לבחור את העט הכי טוב. מה זה העט הכי טוב? עדיף שעט שהוא לא דבוי, עדיף שחור. עיפרון אמרנו לא קשור. יש לי פה עט שהוא העט שלי לקומיקס. אני יודע שהוא לרוב לא מאכזב, אני מקווה שהוא לא יאכזב גם הפעם. עץ שחור טוב טוב, למה זה צריך להיות שחור ומדויק? כי אחרי זה במחשב, כמו שאתם תראו, המחשב מזהה את כל האיורים כדי לצבוע, ותכף תראו. את העט אני אוהב להתחיל דווקא בסוף, כדי שהיד שלי, אם אני אתחיל מפה, היד שלי יכולה קצת למרוח את מה שאני עושה עם העט. אז אני אוהב להתחיל מפה, וזה מתייבש, ולאט לאט אני מסיים את הכל. הנה רואים פה את אפרים. עומד ומצטלם בעצם עם איזה מישהו שאנחנו עדיין לא רואים, מעניין למה. כמו שאתם יכולים לראות, ברגע שיש עט, זה כבר מתחיל להיראות יותר דומה למה שאנחנו מכירים. הנה עיפרון, עם הקשקושים קצת, והנה עם העט. גם עם העט יכולים להיות טעויות, שאותם נתקן כבר במחשב. עכשיו זה אחד השלבים היפים, אנחנו מוחקים את העיפרון, וכבר מתחיל לראות פה משהו בלי כל הלכלוכים של העיפרון, ותכף זה נכנס לסורק של המחשב. עכשיו את הכל הכנסנו למחשב, הכל נמצא בעולם הווירטואלי הלא אמיתי. עכשיו זה הזמן להכניס את הצבעים. קודם כל אנחנו מסדרים את כל הקווים, דואגים שהכל נקי, שחור לבן, אבל כמו שצריך שחור לבן. אחרי זה מתחילים להכניס את הצבעים, אבל הפעם תזכרו, יש לנו שלב מאוד מעניין ושאין לנו ברוב המקרים, שזה להכניס איזו דמות מפתיעה ומעניינת וצבעונית לקומיקס, אבל זה יקרה אחרי זה, נתכנן איך זה ייראה. וזה פה אחד העוזרים הבכירים,
כמו שאתם רואים, הוא גם מצייר קומיקס. מקווה שהוא לא מתפדח עכשיו שאני מצלם אותו. אבל הנה נועם קמפינסקי שעזר לי מאוד גם בקומיקס הזה וגם בהרבה קומיקסים אחרים. טוב, עכשיו הגיע הזמן להיכנס לתוך הקומיקס. קדימה להצטלם. מאוחר בלילה ו... ולקראת סיום, לפני הגהות והעריכה ו... שנראה את זה למערכת. הגעה בבית כבר עשיתי. מקווה שתאהבו.